דייג זו התמכרות. התמכרות לריגוש, לסיפוק, לספורט שבזה, להתמודדות עם האתגר, עם הקושי, להתמיד בנחישות בכדי לגעת בהצלחה, ומנגד להתמודד עם האכזבה. התמכרות לטבע, לחופש, לשקט, או לרעש, לרעש הזה. כשזה מגיע, אין מקום לטעויות. מהות הערוץ להעביר לכם את חוויות הדייג בארץ ובעולם. טיפים ומידע חיוני תוך שמירה על אופי סרטונים ייחודי ומענה, והכל catch and release ושמירה על הטבע. יירשמו לערוץ, לכתו על הפעמון ובואו להתרגש איתי. הרבה כיף עוד מחכה לנו ביחד. מאמי, אני נותן לך סיליקון קטן לספמנונים. תזרקי טיפה רחוק ותגלגלי לאט. טוב, מאמי, אני ננסה עכשיו עם פיתיון. מעניין מה הקטע של הספמנונים האלה. הם גם לא פיתיון, גם לא סיליקון. הוא לא גדול, חמוד, אבל הוא חמוד, הוא באמת חמוד, הוא גם ממש חמוד כזה. אפשר לגדל אותו באגבדי. ממש. איזה חמוד הוא. באמת אתה אחד חמוד. שאף אחד לא יתפוס אותך לראש השנה. ככה אני שם את הפיתיון. הייתה לי אכילה קטנה. אני יודע שאני עם קרס קצת גדולה, אבל אולי זה ישתלם. ממי, יש לך משהו במצוף? מה זה? מה זה הקטנצ'יק הזה? זה בייבי. אבל איזה חמוד, למה רק את מצליחה לתפוס? רק את תופסת. אני מתחרטת על מה שאמרת על הפיתיון. ש? יפים. חמודים. אוכל לך. מה פתאום? טוב. אני מזיזה. לא, לפני שזזת הוא התכופף. אנחנו לא עובדים בצורה נכונה עם המצוף, כן? ברור לך. למה אכל? כן, הוא אכל לך. צריכה לשים לב למצוף שהוא יורד קצת. אין ספק שזה דייג הרבה יותר משעמם ו... יותר אקשן. אבל היינו אמורים היום ללכת לים, והים היה גבוה, ולא בא לך להירטב, ואקשן יותר מדי זה בעיה בחודש שישי כבר תכף. כן, ואני צריכה ים פלטה. ים פלטה. אז פעם אחרת. בינתיים, אבל את עושה לי בית ספר. שתי קרפיונים, אני אפס. קודם כל, את עם מצוף. את רואה, הוא זז לך. קודם כל, את עם מצוף ואני בלי מצוף. מעבר לזה, הם אוהבים אותך יותר. זה כבר הבנו. אני לא אוהבת טוב, עברנו מקום, בדרך לספמנונים. כשאנחנו הולכים לספמנונים, ליטל אומרת, טוב, נעצור, נוציא עוד קרפיון. ובינתיים היא מתמעמת, לא רואה את המצוף. זה נעלם בתוך המים. כן. הוא כמו הראשון נראה לי. לא. כמו הראשון. איך הוא מתכווה?
הופ. עמי, אני רק לקחתי את החכה שלך. ותפסתי. ולכן, היית פה המצוף נעלם לך? כן. מה זה, אבל הם קטנים עייפים. עכשיו את רוצה נשיקה? לא. עכשיו לא. אני נשטוף ידיים. יאללה, קדימה. אין פה גדולים. אין, זה... בסדר. או שכנרת מחר, או שאתה בודק את מצב הים, תודה. מאמי, תשמע, עוד לא תפסתי בים. כי אני לא אוהב את הים והוא לא אוהב אותי, אבל אולי אני אתבדה. הים אוהב אותך. אם המתוקים אוהבים אותך, גם הים אוהב אותך. בוא ננסה. מקסימום, תתפסי איזה אינטיאס. נחכה לעונה, אבל. מה, מאמי? התכופפה החכה? אולי לא נתת הוקסט? את עם החכה שלי בלי המצוף. הרגשת אכילה חזקה? אכילה חזקה? נתפס, כמה שניות. לא נורא. אין, זה בעיה, המצלמה בדייג פיתיון לא יכולה להישאר כל הזמן דלוקה, כל הזמן דלוקה. אז בגלל זה זה לא תמיד בשידור ישיר. לא נורא. יש לי אכילה. אמי, זה כבד. זה על הקרס האחת? כן. אמי, זה כבד. וואי. יואו, מאמי, הוא חמוד. גדול. חתיכה מתוקפת. וואי. וואי, חתיכה יפה. זאת חתיכה. איזה חמוד. יפה. 700 גרם. תחזיקי לי את החכה. נעד רגע. צריך להתגלגל אליך. ארז, שיחקת אותה. חתיכה יפה. לסיום הערב הבאנו בכלל ללכת. חתיכה יפה. רואים? רואים. נראה קצת מעליך. איזה כיף. יאללה. איזה גדול הוא. מפתיע. הוא נלך. את מבטיחה לצופים, את מבטיחה לכולם שסרטון הבא, בעזרת השם יש לך תפיסה מהמים המלוכים בים. שיאכלו לי כל הצופים, אז סביר להניח שאולי. שיאכלו הצלחה? כן. אז חברים, תאכלו לליטל הצלחה. בפעם הבאה שנלך לים, אנחנו רק נקווה למצוא ים במצב מספיק טוב בשביל שנוכל ללכת לדוג. יש לך משהו? מחר לים? צריך לבדוק את המצב של הים. טוב, נחליט כבר מתי נלך לים. בינתיים אנחנו נגיד לכם להתראות. תודה שצפיתם. אוהבים אתכם.